אוקיי, אז שלום לכולם, עכשיו באמת אנחנו מתחילים. ברוכים הבאים למושב הרצאות הבזק שלנו, זו פעם ראשונה שאנחנו עושים בוועידה מושב מהסוג הזה. זה מושב שהולך להיות מהיר ודינמי, וככה כל אחד ייתן את הפיץ שלו מהר, ואני לא אבזבז זמן, ונתחיל עם יפתח גולוב, שידבר על ביומימיקרי של עשים. בבקשה, יפתח. טוב, שלום לכולם, לנוגה, ומקווה שנשאר על הקו של המקוון, אני רק רוצה לראות שהכל עובד בסדר. בואו נקווה. נוגה, רואים טוב? עוד לא, כן, רואים. מעולה, אחלה. אז ב-240 שניות, קצת פחות, אנחנו נדבר על נושא הפוסטר שלי, שזה השראה מן הטבע. שימוש בנשים כהשראה לטובת פיתוח חיישנים ביומימיתיים. זה ליבה, נקרא לזה, בנושא של הדוקטורט שלי שעוסק בחישה כימית, בפיזיקה, ביולוגיה וכימיה אקולוגית. ומקווה שתמצאו את זה מעניין. אז חישה כימית בכלל היא משהו שהאדם מאוד מתעניין בו בתעשייה, במיוחד בהקשר לחיישנים ביולוגיים, ביוסנסורס, זה תחום ענף, שבעשורים האחרונים התעשייה באמת מאוד השתכללה, ועלתה הדרישה לביוסנסורים, גם עקב למשל זיהומים אנתרופוגנים, תוצרי אדם שאנחנו מכירים בהקשר לאקלים, שינוי אקלימי, זיהומים כימיים וכולי, ויש דרישה שהטכנולוגיה הזאת תהיה יעילה, בת קיימה, כלומר סביבתית וכלכלית, וכמו בלא מעט נושאים אחרים, המדע רותם פה את מה שהמעבדה של הטבע, אם תרצו, עשתה במשך מאות מיליוני שנים באבולוציה, שזה תחום הביומימטיקה, ביומימיקרי, בלעז שימוש בבעלי חיים כהשראה למודלים כאלה של חיישנים ביולוגיים, אנחנו מכירים את זה עם כלבים בשדה תעופה, כשזה ממש הכלב עצמו, אבל גם שימוש למשל במבנה הנוירולוגי, הרצפטורים של בעלי חיים, חרקים למשל, לפיתוח ביוסנסורים. יש המון חברות שעובדות על זה היום. אנחנו, חלק מהחיית מודל המרכזית שאני עובד עליה בדוקטורט היא אש, ואש, רצינו לבחון, הוא באמת מהווה, נקרא לזה פוטנציאל לביוסנסור טוב. ואשים הם באמת מודל נהדר לזה, כי הם מאוד מאוד רגישים, הזכרים, כשהם צריכים למצוא את המקור ריח שהוא הנקבה, מאוד מאוד רגישים לסיגנל כימי, פעילי לילה, זאת אומרת, יש פה פוטנציאל שאנחנו צריכים, ברגע שאולי נלמד איך הם עושים את זה, מוצאים את הנקבה, אפשר יהיה להשתמש בהם לפיתוח הנדסי, ולכן שאלנו את עצמנו שאלה אם הם מהווים מודל ביומימיקרי טוב, ופשוט בחנו את היכולות שלהם, מציאת מקור הריח, שזה הנקבות בתנאים שונים, במנהרת רוח, כמו שאתם רואים בסרטוט פה בצד ימין, בעזרת נקבות באיכות שונה לפי דיאטה שעשינו מראש, עם דיאטה טובה ונמוכה, שאלנו אותם האם הם יודעים להבדיל בסיגנל, אחרי זה שמנו להם את הסיגנל החיובי מאחורי הפחות טוב, וגם עשינו להם הפרקות פיזיקליות של טורבולנציה, בכל אחד מהמקרים הללו, המון זכרים ידעו להבחין גם בסוג האות, גם כשהוא ממוסך על ידי פרומון, נקרא לזה פחות מוצלח מקדימה, על ידי סיגנל כימי, וגם כשהסיגנל הפיזיקלי הזה מופרע טורבולנטית. זאת אומרת, אין ספק שמהתוצאות עולה שיש להם יכולת גבוהה של מציאת מקור ריח, בסביבה מאוד משתנה, סביבה כאוטית, וזה באמת ככה לסיום מראה לנו שאם אנחנו רותמים אותם, את האשים, את זכרי האשים, כמודל ביומימיקרי, מצד ימין זה הטבעי שלהם, משמאל זה הנדסי, לטובת פיתוחים הנדסיים והכוח הממוחשב שעולה היום עם אלגוריתמיקה, הם יכולים לשמש באמת להמון אפשרויות נהדרות ולחישה כימית, אם זה ספציפית בישראל, אבל בכלל בעולם, לחקלאות מדייקת, איתור זיהומים שישראל לצערי מתמחה בתחום הזה, אני אומר את זה לשלילה, וכמובן ביטחון סמים חומרי נפץ. זה הפוסטר למי שרוצה וזה מעניין אותו, וזהו, אני אשמח לשאלות. או שאלה. يا
יעל, תפתחי לי גם את המצלמה בבקשה. תפתח, תודה רבה, אני לא... הנה. היי, רואים אותי? אני לא רואה, הנה, הגיע השאלה. האם יש יישומים בשלבי פיתוח מתקדמים? האם יש יישומים? אז יש יישומים של, נקרא לזה מתקדמים, אבל זה ברמת הסנסורים המאוד מאוד קטנים, שזה נהדר. אבל היישום למשל, האולטימטיבי, האופטימלי, אם תרצו, של משהו קטנצ'יק ומעופף, זה נסימה מאוד מורכבת. יושבים פה בטח אנשים שמבינים שזה משלב שדות שונים ואלגוריתמיקה, אז אנחנו עדיין לא שם, אבל אולי יום אחד נגיע, זאת אומרת, מצחיק, אנחנו עדיין לא שם, אבל יש כבר רכבים במאדים. אבל איך האשים עושים את זה? כן, תחשבו על זה, זה תמיד מצחיק, נכון? אנחנו לא מבינים את הביולוגיה לעומק, אבל אנחנו כבר על הירח במאדים. Well, אבל כן, יש התקדמות בתחום. יפה מאוד. תודה, יפתח, היה מאוד מעניין, ושימוש מאוד יפה במצגת להציג את זה. אנחנו נעבור למתן מרקפלד, שידבר על ניתוח רשתי של השפעות משתנים תלויי סקאלה על מגוון מינים והרכב החברה של פרוקי רגליים במערכת אגרו-אקולוגית מקוטעת. בבקשה, מתן. עכשיו שומעים אותי? רואים את המצגת? כן. יופי, מעולה. אז שלום. רגע. אוקיי. אני רוצה להתחיל בדבר ראשון שהוא מאוד חשוב להבין, שחקלאות היא גורם מרכזי להכחדת מינים ולאובדן המגוון הביולוגי, כתוצאה מהרס וקיטוע של בתי גידול טבעיים. אוכלוסיית האדם והדרישה למזון גדלות במהירות כל הזמן, וכתוצאה מכך שטחים נהפכים כל הזמן לשטחים חקלאיים. והתהליך הזה מחדד את הצורך במציאה של כלים שמאפשרים לשלב בין שמירת טבע לבין ייצור מזון. דרך שנמצאה מאוד מועילה בכך היא שמירה על משארים או כתמים טבעיים שיוצרים מערכות אגרו-אקולוגיות מורכבות, שזה בעצם פסיפס מרחבי של שטחים טבעיים שנמצאים בין ובתוך השדות החקלאיים. עכשיו, מגוון המינים והרכב החברה בכתמים הטבעיים האלו נקבע על ידי גורמים ותהליכים אקולוגיים שפועלים בסקלות שונות, החל מסקלת הכתם, או הסקלה המקומית, שזה כמו הגודל של הכתם, ועד לסקלות מרחביות כמו הקישוריות של הכתמים במרחב. כדי לדעת לשמור ולנהל את השטח בצורה הטובה ביותר, אנחנו חייבים להבין מהם הגורמים שמשפיעים על מגוון המינים בכתמים הטבעיים. ודרך שהיא יחסית חדשה לתאר את המערכת האגרו-אקולוגית היא תיאוריית הרשתות, שבה צמתי הרשת הם הכתמים הטבעיים שמפוזרים במרחב, שהם מחוברים על ידי קישורים שמייצגים מעבר של פרטים בין הכתמים. אז מה עשינו? אנחנו דגמנו פורקי רגליים בכתמים הטבעיים ובשדות החקלאיים במערכת האגרו-אקולוגית של יד קיבוץ דביר, ופה אתם יכולים לראות בירוק את הכתמים הטבעיים. אחר כך מידלנו את המערכת בתור רשת מרחבית, ואז חישבנו ערכי קישוריות בתוך הרשת של הכתמים הטבעיים. בסוף רצינו למצוא מהם המשתנים מסקלת הכתם וסקלת המרחב, שמסבירים בצורה הטובה ביותר את מגוון המינים בכתמים. אז מה מצאנו? ופה אני מציג רק את התוצאות שלנו על חיפושיות. כמו שאפשר לראות פה בגרף, שמציג את מספר הפרטים שיש לכל מין, אנחנו רואים שיש שתי קבוצות ברורות, מינים נפוצים שיש בהם הרבה פרטים, ומינים נדירים עם פרטים בודדים. אז ביצענו ניתוח סטטיסטי של מודל סלקשן, ומצאנו שאצל החיפושיות הנדירות, הגורם המשמעותי ביותר שמשפיע על מספר המינים, הוא קישוריות הכתם, וספציפית לכמה כתמים אחרים ברשת הוא מחובר. לעומת זאת, אצל החיפושיות הנפוצות, הגורם המשמעותי ביותר הוא גודל הכתם, והקישוריות של הכתם היא זניחה. פה בגרף הזה אתם יכולים לראות בצבע כתום, אילו מינים מצאנו גם בכתמים הטבעיים וגם בשדות החקלאים, ובכחול מינים שמצאנו רק בכתמים. אז אנחנו יכולים לראות שהמינים הנדירים מוגבלים לכתמים הטבעיים, ולכן לקישוריות לכתמים אחרים יש חשיבות.
לעומת זאת, כמעט כל המינים הנפוצים הם אוכלי חומר אורגני, שהוא נפוץ מאוד בשדות, כך שהם מאוד נפוצים גם בשדות. וכתוצאה מכך, הקישוריות לכתמים אחרים היא פחות משמעותית. אז לסיכום, אנחנו יכולים לראות שמשתנים שונים מסקלות שונות משפיעים בדרך אחרת על קבוצות שונות, וזאת בהתאם לאם הם נמצאים בשדות החקלאים או לא. דבר אחרון, מתוך ההבנה מהם המשתנים האלו שמשפיעים על הקבוצות השונות, אנחנו יכולים להשתמש ברשתות גם בתור כלי יישומי כדי לתעדף שטחים טבעיים. בעזרת אינדקסים שונים אנחנו יכולים לחשב את התרומה של כל קטם לקישוריות של הרשת כולה, וככה ללמוד מהם הקטעים החשובים ביותר או החשובים פחות לשמירה. בדרך הזאת יש לנו כלי מדעי ופרקטי לניהול ושימור של השטחים הטבעיים. אז תודה רבה, אם יש שאלות ושמחה פה בצ'אט. נהדר מתן, ברכתם לי. תודה מתן, זה היה ממש בול על הזמנים, ואפילו ניהלת את זה לבד, אמרת בסוף תפנו אליי בצ'אט. אז באמת כדי לעמוד, בכל זאת נגריש שאלה אחת, איזה פרוקי רגליים נוספים בחנתם, והאם המגמות היו דומות לאלו של החיפושיות? אוקיי, אז בקצרה, הקבוצה העיקרית הנוספת שיש לנו היא הכבישים. התוצאות הן עוד לא לגמרי סופיות. בגדול, הדברים המרכזיים שראינו ששם הם נמצאים פחות בשדות החקלאים, כולם, ויש הבדל פחות בולט בין נדירים לנפוצים, וגם שם אבל הקישוריות היא מאוד משפיעה, פשוט בסקלת מרחק קצת שונה מהחיפושיות. זה בגדול. אוקיי, יופי, תודה רבה מתן, יפה מאוד. אנחנו עוברים עכשיו לאלינה רפאל, שימוש ברשתות עצביות עמוקות לניתוח סביבתי של שוניות האלמוגים באילת. בבקשה אלינה. אז שלום לכולם. שומעים אותך אלינה, שומעים ורואים. יופי, מצוין. אז אני מודה למארגני מרצי ומשתתפי הכנס, ושמחה לקחת חלק בכנס חשוב זה שעיקריו שמירה על הסביבה, איכות הסביבה, אקולוגיה ומדע. נושא המחקר שלי היה Deep Neural Network Analysis in the Coral Reefs in the Gulf of Eilat, עקבה. אני מודה באופן אישי למנחים שלי, צבי דובינסקי, נתן נתניהו ודוד אילוז. עבודת המחקר שלי עסקה בניתוח של שוניות האלמוגים באילת באמצעות רשתות עצביות עמוקות, Deep Learning. מטרת המחקר העיקרית הייתה לזהות 11 מיני אלמוגים בארבעה אתרים במפרץ אילת, תוך שימוש ב-Deep Learning. מטרת המשנה הייתה לאמוד את אחוז הכיסוי של 11 מיני האלמוגים כאינדיקציה לבריאות השונית בארבעה אתרים במפרץ אילת. השיטות בהם השתמשתי במחקר הנוכחי היו יחידות דיגום טבעיות, כלומר כל האלמוגים שנמצאים בתא השטח המוגדר מהווים את המדגם, ושיטת חתכי הקו שלפיה יחידות הדיגום מוגדרות באמצעות קווים, בדרך כלל סרט מדידה או שרשרת שמונחים באופן סדור או אקראי על קרקעית הים, והאלמוגים שנמצאים תחת הקווים מהווים את המדגם. השימוש ברשתות עצביות עמוקות לצורך זיהוי יעיל של מיני האלמוגים בשיטה מבוקרת. השלבים העיקריים של קדם הזיהוי וזיהוי האלמוגים היו בשלב הראשון צילום האלמוגים, צילום כל שונית האלמוגים, חיתוך תמונות האלמוג לגודל 200 על 200 פיקסלים וקדם עיבוד של התמונה, כך שכל ערוץ בעצם מוכפל על 3 לתמונות של צבע. רואים כאן את הגרף שמציג למעשה את החלוקה של מיני האלמוגים על פי שתי קבוצות, אלמוגים מעונפים ואלמוגים מסיביים. אחוזי הזיהוי הגבוהים ביותר שהתקבלו היו של פלטיג'ירה, סטילופורה ולובופיליה. ובסך הכל המסקנות שעלו מן המחקר הראו שהושג דיוק גבוה מעל 90% על ידי שימוש ברשתות עצביות עמוקות לסיווג של 5,500 תמונות
של 11 מיני האלמוגים הנפוצים במפרץ אילת. יעילות השיטה הוכחה על ידי יישום תוצאות אימון משלושה אתרים על גבי אתר רביעי. שימוש בתוצאות אימון צולב הראו כי המודל יכול לחזות נתונים חדשים מאתרים נוספים שלא היו בשימוש בשלב האימון. זאת טעימה קטנה מתוך המחקר המרתק שביצעתי. מידע נוסף ניתן למצוא במאמרים שהתפרסמו בכתבי עת מובילים ובכותר הספר שהתפרסם בקרוב. אני שמחה לחלוק איתכם את המידע ותודה על הקשבה, ובמידה ויש שאלות אשמח לענות. תודה רבה, אלינה. אני גם מהתחום, אז זה היה בהחלט מעניין. אני לא רואה כאן כרגע שאלות, אז אני אשאל, אני אולי פספסתי, אם אמרת את זה, בעצם הזיהוי של התמונה הוא הזיהוי הראשוני, זה משהו שאתם הגדרתם למחשב, מי מזהה את המינים, ולאיזה רמת מיני, רמת הגדרה הגעתם? אז בעצם נתנו בשלב ראשון לייבלינג, אבל כל הזיהוי נעשה באופן אוטומטי לגמרי, באמצעות דיפ לרנינג. השתמשנו ברשתות נוירוניות עמוקות לזיהוי 11 מינים, שהיו בעצם בארבעה אתרים במפרץ, שפה על המפה רואים, אבל מעט וקטן, בפוסטר רואים גדול יותר, אבל זה בערך מול שמורת האלמוגים בחוף אילת. אוקיי, תודה רבה. בשמחה. יופי. אז עכשיו אנחנו עוברים אל אופיר כץ, השפעות היררכיות של ייעור בעצי אש על הפרקים בסביבת דיונות חול על מבנה הצמחייה ועל מגוון הצומח. בבקשה, אופיר. תודה נורא. היי, אופיר, רואים. אוקיי. אני מציג פה תוצאות של עבודה שנעשתה יחד עם אילן סתיווי. כמו שאנחנו מכירים את נושא הדיונות הנודדות בכל העולם, הוא איזשהו מלחמה בלתי נגמרת, אפשר לומר, כל הזמן חוששים מזה שהם יגרמו לנדידה של החולות, תחסה שטחים חקלאיים, שטחי מרעה, תגרום פגיעה בתשתיות. לאורך השנים כמובן חיפשו עוד ועוד פתרונות איך לייצב את הדיונות, ואחד הפתרונות שמצאו ומשתמשו בו בעיקר בעבר, היום גם כן די חזק בעיקר מדינות כמו סין, זה ייעור, נטייה של עצים, כשהרעיון הוא שהעץ עם השורשים שלו חוסם, מעט את הרוח, מונע תנועה שלו. העניין הוא שהפתרון הזה הוא פתרון מסוכן, קודם כל כי הוא גורם לנו לאובדן של בתי גידול ייחודיים של החודדים, וכמובן של המינים הייחודיים שמאפיינים אותם. בנוסף לכך, ישנה בעיה שהרבה פעמים מחפשים את העצים החזקים, הטובים, אלה שיכולים להתמודד עם סביבה כזו מאתגרת, ובדרך כלל מי שחזק יכול לגרום לו מעט נזק. אנחנו רוצים לשאול אותם מהם ההשלכות ארוכות הטווח של ייעור שכזה, ולצורך העניין היה לנו איזשהו ניסוי מקרי, אפשר לומר, יער של עצי אשל שניטע בחולות רמת בקע. רק תסגרו לי חזרה את הדלת. שממש החזית של החזית של כל הרחבות של סיני והלאה לסהרה, והיער הזה ניטע בשנות ה-60, וניטע גם באופן שמאוד אופייני לישראל במקטעים, כך שהיו לנו בלוקים של יער וביניהם בלוקים של דיונות לא מיוערות. אני לא אלאה עם הדברים הספציפיים של השיטות של איך מדדנו ומה מדדנו, אבל באופן כללי אנחנו יכולים לראות שלושה סוגים של אפקטים, שהם שונים ביניהם גם בגודל שלהם, גם בעוצמה שלהם וגם בחשיבות שלהם. האפקט הראשון הוא זה שקשור לשינוי בשימוש הקרקע, כלומר מה קורה בשטח המיוער, לעומת השטח הלא מיוער, ואנחנו רואים פה גם כן, לא רק את ההבדלים הכי גדולים, אלא גם, דוגמה, כשעשינו את זה, כשעשינו את האורדינציה על מבנה חברות הצומח, זה היה בעצם הציר הראשון, הציר הראשון הפריד בין המיוער לבין הלא מיוער. הציר השני,
שמצאנו הוא ציר של ההשפעות הישירות של החופה של העצים, כלומר מה קורה מתחת לעץ לעומת מה קורה מחוץ לחופה. כאן אנחנו מדברים בעיקר על אפקטים שנובעים מהאללופתיה של עצי האשל, והציר השלישי, שגם היה כמור הציר השלישי באורדינציה והציר עם ההשפעות הקטנות ביותר, הוא זה שקשור למיקום של העץ, כלומר מה קורה מצפון לעץ לעומת מה שקורה מדרום לו, מכיוון שהשמש בדרך כלל נמצאת מדרום, ככה שהשטח שמצפון לעץ הוא שטח שפחות חווה קרינה, ולכן אנחנו לא כל כך רואים את ההבדלים מצפון לדרום מתחת לעץ, אבל כשהולכים מחוץ לחופה, התנאים בשטח שמצפון לעץ הם מעט יותר טובים. כאשר אנחנו ניסינו לבנות, להבין את כל המערכת הזו כפי שהיא מתפקדת, ופיתחנו את המודל הקונספטואלי הזה, שאפשר לראות כאן את המשתנים השונים, שימוש הקרקע, האללופתיה וההצללה, ואיך הם משפיעים על משתנים אביוטיים שונים, על מגוון הצומח, ובהשלכה גם על תפקודים של המערכת, כאשר פה נכנס עוד גורם, שהוא הגורם של המבנה המוזאי של היער, מכיוון ש... מה שאנחנו רואינו בהשפעה של, של שימושי הקרקע זה שבתוך היער יש לנו אובדן של הרבה מינים, בעיקר המינים הייחודיים לחולות הנודדים, עצם זה שנשמרו כתמים של חולות נודדים בתוך המארג הזה, מאפשר לזה שהמינים האלה אולי עבדו מקומית, אבל לא ברמת הנוף, ומכאן אנחנו מסיקים שיעור לצורך... ייצוב דיונות צריך לעשות באופן שהוא לא רציף מרחבית, שהוא מבוזר יחסית, כלומר, עם רווחים בין העצים, ועדיף כמובן להשתמש בעצים לא אללופתיים. מי שמעוניין לראות עוד דברים מעבר לפוסטר, המאמר התפרסם בדיוק לפני כמה ימים בגיליון אוקטובר של Forest Science, אפילו עם תמונה בשער, אני אשמח לשלוח אותו למי שמעוניין. וכמובן, אשמח גם לענות על שאלות. תודה רבה, אופיר. באמת מאוד מאוד מעניין. אנחנו די מיצינו את 5 הדקות, אז אולי נדחה שאלות, אבל אני בטוחה שאנשים יוכלו ליצור איתך קשר ולשאול. אז הדובר הבא שלנו זה אור קומאי, ניתוח נתוני ניטור פרפרים בישראל, היכן פרפרים מעופפים כל השנה. בבקשה, אור. תודה רבה. עצרתם לי את הווידאו. אוקיי, עכשיו אני יכול להתחיל. רואים את המסך שלי? רואים אותך רק. טוב. אז תודה לכם. מטרת התוכנית הלאומית לניטור פרפרים בישראל היא למצוא מגמות בשפע. כלומר, להבין אילו מינים של פרפרים הולכים ונעשים יותר ויותר נדירים, ואילו מינים של פרפרים נעשים יותר ויותר שכיחים. אלא מה? שהשפע של פרפרים וגם של חרקים אחרים הוא משתנה לאורך העונה. אם אני אגיע לאתר בתחילת העונה, יכול להיות שלא כל הבוגרים הספיקו להגיח מהגלמים. אם אני אגיע בסוף העונה, אולי חלק מהבוגרים כבר מתו. אני צריך בעצם לבוא במשך כל העונה כולה. אלא שזה לא קורה בפועל, כי אנחנו תוכנית של מתנדבים, ולא כולם באים כל שבוע. מה שעושים באירופה, אחרי שיש תוכניות ניטור של פרפרים, משתמשים במודל אקולוגי סטטיסטי שמשקלל את העונתיות. הפלט של המודל הזה בעצם אומר, מה היה קורה, כמה פרפרים היינו רואים, אילו היינו באים כל שבוע בשבוע. עכשיו, נשאלת השאלה, האם המודל הזה שפותח באירופה מתאים גם לישראל? ולמה זאת שאלה? כי בעצם באירופה יש אקלים יותר קר, עם הפסקה בפעילות של פרפרים וחרקים אחרים במהלך החורף. בארץ זה לא כך, ויש לנו הרבה הרבה מאוד מינים של פרפרים שפעילים לאורך כל השנה. בעצם השאלה הזאת היא לא שאלה שרלוונטית אך ורק לישראל הקטנה, אלא לחלקים מאוד רחבים בעולם שבהם יש אקלים חם, למשל אפריקה או שאר המזרח התיכון, דרום אמריקה, דרום אסיה, וכן הלאה. אז מה בעצם עשינו? אנחנו נקטנו בשיטה שנקראת ררפיקציה, כלומר, יש לנו מסד נתונים גדול, שכולל תוצאות של הרבה מאוד ביקורים בשטח,
ולקחנו רק חלקים ממנו. בעצם, השאלה שאנחנו שואלים היא, מה היה קורה אילו היו פחות ביקורים? מה היה התפקוד של המודל, התוצאות של המודל, אילו היו פחות ביקורים ממה שיש בפועל? מה שלמעשה עשינו, אנחנו לקחנו באקראי 150 ביקורים בשנה, הרצנו את המודל על המסד הנתונים המצומצם הזה, והשווינו את התוצאות לתוצאות של מסד הנתונים המלא. אז מה בעצם קיבלנו? כאן, על ציר ה-X, אתם יכולים לראות את מספר הביקורים באתר, באתרים שבהם המין נצפה. זה יכול להיות 400-500 ביקורים עבור מינים מאוד שכיחים, שמופיעים בהרבה מאוד מסלולים, הרבה מאוד אתרים. זה יכול להיות גם פחות מ-100, בעיקר עבור המסד הנתונים החלקיים, שבהם בחרנו בכוונה רק 50 ביקורים. על ציר ה-Y אתם יכולים לראות את השפע היחסי, כשהנקודת היחוס בעצם פה מה שמסומן בקו אדום, זה התוצאות של המודל על מסד הנתונים המלא, כאשר אנחנו לא מסלקים באופן מלאכותי אף ביקור. כלומר, האחד הזה, זה אומר, זה 100% תוצאה זהה לחלוטין מאשר מסד הנתונים המלא. פה יש לנו סוגים שונים של מינים, מינים ענתיים שמופיעים רק בחלק מהשנה, מינים כל שנתיים, אבל עם סי באביב או סי בקיץ, מינים מקייטים, כלומר מינים שמפחיתים פעילות, ומין אחד שהמודל פשוט לא עובד עבורו בכלל. אז מה בעצם אנחנו יכולים לראות? אם נסתכל על תוצאות, כאשר יש פחות מ-100 ביקורים פה מימין לקו המקווקו הוורוד, אנחנו יכולים לראות שיש הרבה מאוד הערכות יתר מעל הקו האדום, והרבה מאוד הערכות חסר שהן מתחת לקו האדום. אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה מעל 100 ביקורים, ועל המינים העונתיים, אנחנו יכולים לראות שתוצאות מתייצבות, יש הרבה יותר תוצאות שקרובות מאוד לתוצאות של המסד הנתונים המלא, תוצאות האמיתיות, לא מושלם, אבל בכל תוצאות טובות למדי, כבר מ-100 ביקורים ואילך. שימו לב שהמינים שהם לא ענתיים, כמו מינים עם סי באביב או סי בקיץ, והם מופיעים כל השנה, יש לנו הרבה מאוד תוצאות שגויות, ערכות יתר וערכות חסר מאוד מאוד גסות, אפילו אם יש יותר מ-100 ביקורים. אם מסתכלים על מה שקורה כאשר יש בין 100 ל-200 ביקורים, אפשר לראות שזה עובד רק עבור המינים ענתיים. מעל 200 ביקורים אפשר להגיד שזה עובד עבור הרוב המוחלט של המינים, לא עבור כולם. אז לסיכום. המודל הסטטיסטי שפותח באירופה מתאים גם לישראל, אבל מכיוון שיש לנו הרבה מאוד מינים עם עונתיות מורכבת שפעילים במשך כל השנה, אנחנו צריכים לפחות 200 ביקורים בשנה על מנת להביא על התוצאות בעלות משמעות עבורה. תודה רבה לכם על ההזנה ואני אשמח לענות לשאלות. תודה אור. ממש אהבתי את המין שנכשל. אני לא רואה פה כל כך שאלות, אנחנו עוד, דווקא יש לנו עוד איזה רגע זמן, אז אולי אני אשאל, בעצם העניין של הרפרקציה, אנחנו מכירים את זה מהרבה תחומים, זאת אומרת, אתה תמיד צריך לבדוק את עצמך, שבאמת לקחת גודל מדגם נכון, ובאמת, קצת בלעת לי, המין הזה שנכשל, אם ראיתי נכון, אז גם לא היו לו בעצם הרבה תצפיות. זאת אומרת, בשלב שבו הרפרקציה מתקדמת, למעל ה-200, אז כבר אין בעצם תצפיות שלו. נכון, זה בעצם, הוא לא נכשל, אם תגידי למונחים הפרים שנפית הסרפת, זה המין שנכשל, הוא מין אדיר, הוא יצחק לך בפרצוף, אבל למעשה אין בו הרבה תצפיות. זה מין שהוא מאוד מאוד קל לזיהוי, אי אפשר לטעות בו, אין מינים דומים לו בישראל, ועדיין פשוט אין הרבה מאוד תצפיות עבורו, אז מה שיוצא זה תוצאות פשוט לא טובות. אוקיי, מעולה. יופי, תודה רבה. תודה לכם. אני עכשיו נשמע את ריאה, שלבי הפצה והתבססות בפרטים צעירים של דעה שחורת כתף לאחר הפריחה. אנחנו לא רואים ולא שומעים את רע. הנה. שומעים אותי? יש? שומעים. יש. טוב, שלום לכולם, קוראים לי רע שייש, אני סטודנט תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה, ואני אציג פה נתונים ראשונים ממחקר
שמתעסק בין היתר בהפצה בדעה שחורת כתף. בעצם אני עשיתי פה איזושהי הכנה לפרויקט מחקר מודרך, יותם אורחן מנחה אותי, ענת לוי ושי אגמון שותפים בפרויקט הזה, שקורה תחת המעבדה לאקולוגיה של תנועה של רן נתן. אוקיי, קצת רקע על הפצה בעופות עם התמקדות בדורסים. הפצה היא בעצם גורם שמשפיע על שרידות וסיכויי רבייה, ולכן קושר הצלחה של פרט לדינמיקה של אוכלוסיות. נדבר על שני סוגי הפצה עיקריים, נטל דיספרשל, הפצה של צעירים לאחר הפריחה מהקן, וברידינג דיספרשל, הפצה של בוגרים לאחר הכינון. בדורסים, נטל דיספרשל ככלל נפוצה וגדולה משמעותית מהברידינג דיספרשל. במרבית מיני הדורסים היציבים, רואים פילופטריות, כלומר נאמנות למקום, ההפך מהפצה, וטריטוריאליות לאורך כל החיים. מין המודל שלנו, דעה שחורת כתף, דורס יום קטן, מסוגל לקיים מספר מחזורי כינון בשנה, ונחשב למין יציב. בעולם הדעה נפוצה באפריקה ודרום מזרח אסיה, אבל החל משנות ה-60 של המאה הקודמת, נראית מגמה של הרחבת תחום התפוצה במערב אירופה, באיבריה, והחל מתחילת המאה ה-21, ממש בעשור האחרון, הרחבת תפוצה גם באזורנו. בישראל עד 2008 הייתה נדירה ביותר, ומאז הולכת ונהיית יותר נפוצה. ב-2011 כינון ראשון מוצלח, ומאז ועד היום כבר נבנתה אוכלוסייה של מאות זוגות ברחבי הארץ. בעצם שאלת המחקר שלנו היא מה הקשר בין תנועת הפצה לגיל הפרט בדעה שחורת כתף. ההשערה היא שבדעה שחורת כתף תתקיים תנועה שמאפשרת הפצה, הרחבת תחום תפוצה, סליחה. מתוך הידע הקיים בדורסים, צפוי שבוגרים ייתו לפילופטריות והפצה לטווח קצר, לעומת צעירים שיראו הפצה בשיעור גבוה ולטווח ארוך ביחס לבוגרים. שיטות המחקר בעצם נשדור של פרטים עם משטרי GPS, בוגרים וגוזלים, את הבוגרים לחדנו באתרי הכינון עם רשתות ערפל, את הגוזלים טיפסנו לכינים ומשדרנו אותם שם. סך הכל זמני המעקב שיש לנו נעים בין 69 ימים לפרטים שרק בתחילת המעקב ועד ל-652 יום, שזה כבר זמן די ארוך. תוצאות, קודם כל נסתכל על שיעור ההפצה מול פילופטריות אצל בוגרים ואצל צעירים. דבר ראשון שראינו זה ש-47% מהבוגרים הפיצו, 40 אמנם פילופטרים ו-13% עשו הפצה לטווח קצר, פחות מחצי קילומטר, כבר תוצאה מעניינת, כמחצית מהבוגרים פיצו, ואצל הצעירים באופן לא מפתיע, 82% פיצו ו-18% פיצו לטווח קצר, לא ראינו פילופטריה בכלל אצל צעירים. שני פרמטרים שבדקנו, קודם כל מרחק לטריטוריה החדשה, כלומר הפצה. רואים בגרף בצד ימין שנראה שהבוגרים מפיצים לטווח ארוך יותר מהצעירים, אמנם התוצאות לא מובהקות, שזה דווקא מעניין, רואים שיש פה, שאין פה הבדל משמעותי בין בוגרים לצעירים. דבר נוסף שבדקנו הוא מרחק מקסימלי מהטריטוריה, כלומר האיכון הרחוק ביותר שהיה לנו של פרט מהטריטוריה שבה הוא חי, לאו דווקא הפצה תאורה, אבל עוד משהו שגם פה ראינו שהבוגרים עושים תנועות ארוכות, לפחות כמו הצעירים, אם לא יותר, שוב, גם פה ההבדל הוא לא מובהק. שלוש דוגמאות שאני אראה פה לתנועות שתיעדנו, בצד שמאל, פרט שבקע בעמק החולה, מושדר כגוזל, התבגר, הגיע לכינון ככל הנראה בדרום עמק החולה, ולאחר מכן, הפיץ לדרום טורקיה, ממש על הגבול עם סוריה. באמצע, פרט צעיר, גוזל, שמשדרנו השנה באזור בית ניר, בשפלת יהודה, ולאחר כמה חודשים הפיץ לצפון סיני, אזור ברדאוויל, ובצד ימין, בוגר מאזור בית ניר, גם כן בשפלת יהודה, שביצע שני מעופים מעגליים לטווח ארוך, לירדן, ומאוחר יותר גם ערב הסעודית וטורקיה. לא תנועת הפצה, אבל תנועה לטווח ארוך. גם צריך תכף לסיים. כן, סיימנו.
אז זהו, ראינו שבאופן מפתיע שיעור ההפצה של בוגרים גבוה ממה שציפינו, גם ביחס למיני דורסים אחרים. הפצה לטווח ארוך בדעה שרועת כתף כנראה לא תלויה בגיל, הפצה מתבצעת גם על ידי צעירים, גם על ידי בוגרים לטווח ארוך. וזהו, תודה לכנפי קקל ומינרווה שתומכים בפרויקט הזה, צוות האגמון, יוסף קיאט וחברי המעבדה לאקולוגיה של תנועה. תודה לכולם, אשמח לענות על שאלות. תודה רבה. נורא יפה, ציפור מאוד יפה, אוף מאוד יפה. זה נכון. שאלות אני לא כל כך רואה, אז אני אשאל משהו, למרות שאנחנו גבולים עם הזמן, אבל אז היית מתייחס אל הדעה כמין פולש? לא, ממש לא. ההפצה שלה, יש כמה הסברים למה הן מרחיבות את התחום תפוצה, אבל זה לא מין פולש במובן שהוא הובא על ידי האדם. כנראה שפעולות של האדם, כמו שינוי במשטר חקלאות, גורם להרחבת התפוצה שלו, לפחות באיבריה, זה על פי הספרות. פה בארץ אנחנו עוד לא ממש יודעים. אוקיי. Okay. תודה רבה. בשמחה. תודה רבה. אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו, סהר מלכה. אפיון הביולוגיה והפנולוגיה של המין הפולש, פרטיון אפיל, באוכלוסיות משלבי פלישה, משלבי פלישה שונים. ותכף נסדר את העניין הטכני פה. רואים אותי? רואים. נשתף מסך. אז שלום לכולם, קוראים לי סהר מלכה, אני סטודנטית לתואר שני במרכז המחקר נווה יער והפקולטה לחקלאות. המחקר שלי מתעסק באפיון הביולוגיה והפנולוגיה של המין הפולש, פרטניון אפיל, באוכלוסיות משלבי פלישה שונים. פרטניון אפיל, במקור ממפרץ מקסיקו, מהווה מין פולש בכ-50 מדינות ברחבי העולם, כמו אוסטרליה, אתיופיה, הודו וגם ישראל. הצמח מאוד אלרגני לאדם ולחי וגורם לאסטמה של האור, הנקרא דרמטיטיס. אפשר לראות פה בתמונה את ההשלכות של הצמח הזה. בישראל הוא נצפה לראשונה בשנות ה-80, והיום נפוץ במגוון רחב של אזורים, עמק בית שאן, עמק הירדן, עמק ישראל ועמק החולה. המחקר שלי מתמקד באפיון הביולוגי והפנולוגי של מחזור החיים של הצמח, מציאה של נקודות מפתח שיעזרו ליצירת ממשקי הדברה יעילים, בשביל למגר את הצמח באזורים בהם הוא כבר התבסס, ולעצור את המשך ההתפשטות שלו. במצגת היום אני אתרכז בעיקר בניסויים ותוצאות לקראת פיתוח מודל לחיזוי נביטה והצצה. אנחנו יכולים לראות כאן בתמונה את הצמח בתוך שדה תירס, לראות את הגובה שלו ביחס לצמחי התירס. בשביל ליצור את המודל, קודם כל נאספו זרעים מנקודות מרכזיות באזורי התפוצה, נעשה אפיון של הזרעים לטובת מדדים מרחביים ומשקל, ולאחר מכן ניסוי נביטה בטמפרטורות שונות בתאי גידול. אפשר לראות במפה המצורפת את הנקודות מהן נאספו הזרעים לטובת המחקר. חשוב לומר שהנקודות האלה מהוות hotspots. הן לא הנקודות היחידות בהן הצמח קיים, אלא הנקודות המרכזיות, ומסביבן יש עוד אזורים שבהם הצמח נמצא, אבל אלה נקודות מייצגות ומהוות נקודות מרכזיות. כל מיקום כזה הוגדר בעבודה שלנו כאוכלוסייה. היום יש גם זליגה של פרטים דרומה בארץ, ומבצעים ניטור ומנסים להכיל את ההתפשטות שלו. בגרף ניתן לראות בחינה שוואתית של משקל 1,000 בין האוכלוסיות, אפשר לראות שאין שונות. התמונות שצולמו במיקרוסקופ, מהם חולצו נתונים מרחביים על הזרעים, ויחד עם המידע על המשקל, מחזקים את הממצאים שאין שונות בגודל הזרעים בין האוכלוסיות השונות. בגרפים האלו ניתן לראות את התוצאות של ניסויי הנביטה עם עקומות רגרסיה לא לינארית. ציר ה-X מתאר את מספר הימים מתחילת הניסוי, 14 סך הכל.
ציר ה-Y מתאר את מספר הנביטות הממוצע מתוך 20 זרעים בצלחת. כל גרף מתאר משטר טמפרטורה שונה, מ-10 ועד 35 מעלות, כל צבע מתאר אוכלוסייה שונה. אפשר לראות בבירור שישנם הבדלים בנביטה בין האוכלוסיות השונות בכל טמפרטורה, כשהאוכלוסיות החזקות הן דגניה ב' וטירת צבי, שגם הייתה המקום הראשון בו נצפה הצמח בארץ. האוכלוסייה החלשה ביותר מבחינת נביטה היא חוות גדש בגליל העליון, שגם נמצאת בקצה גבול תפוצה צפוני של הצמח בארץ. בין הטמפרטורות ניתן לראות ש-15 ו-20 מעלות הן הטמפרטורות האופטימליות לנביטה של הצמח בכל האוכלוסיות. בטמפרטורות הקיצון אנחנו רואים ירידה ביכולות הנביטה. ב-35 מעלות אפשר לראות שלא הייתה נביטה מלבד באוכלוסיית טירת צבי בעמק בית שאן, ואנחנו משערים שייתכן לחשיפה ממושכת לטמפרטורות גבוהות באזור יצרו בסיס לאוכלוסייה עמידה. לסיכום, הצמח הוא פולש אגרסיבי וישנה חשיבות גדולה להבנה של יכולות הנביטה והתפתחות הצמח, בכדי לעצור את האוכלוסיות הקיימות ולמנוע התפשטות. אנחנו מבינים שישנה שונות בנביטה בין האזורים השונים, וייתכן וקשורה לזמן או שלב פלישה שונה בו נמצאת כל אוכלוסייה, אך הנושא בבדיקה. לכן יש להמשיך ולחקור השפעות נוספות על נביטת הצמח ומחזור החיים, על מנת לשפר את מערך ההדברה שיאפשר מיגור של מין זה. תודה על ההקשבה. שאלות? תודה, שר. אני לא רואה פה שאלות מהקהל. אז אני אשאל אותך, אם היינו מתייחסים לנביטה של הזרעים, האם היינו יכולים להתייחס אליה כמו, קצת כמו אל עקרות ביתושים למשל? זאת אומרת, אם יש טעם להפיץ זרעים פחות מוצלחים שהתרבו עם אוכלוסייה חזקה, זאת אומרת, מה בעצם אנחנו יכולים ללמוד מזה? יכול להיות שזה תהיה אופציה. אנחנו יכולים ללמוד מזה בעיקר על השלבי פלישה. אנחנו ממשיכים את המחקר כרגע לכיוון של תחולת מים בקרקע. אנחנו רוצים לראות מה התנאים האופטימליים לנביטה של הצמח, ואז בעצם זה ייתן לנו כלים. המטרה של המחקר היא להפיין אותו כדי לקבל כלים ולעצור אותו. לא בהכרח, יכול להיות שזה ילך באמת לכיוון הזה של זרעים עקרים, כמו שעושים עם זבובים עקרים, אבל צמח אחד כזה מייצר 15,000 זרעים, אז ככה שגם עם 50% עקרים, אז זה יהיה מאוד קשה לעצור אותו בדרך הזאת. כן, אני הנחתי שלא לשם אנחנו הולכים, פשוט. היום אנחנו בודקים את האופציה של הדברה מכנית. של גיזום של הצמח, מה קורה, האם הוא מתחדש, אולי בשלבים מסוימים הוא לא מצליח להתחדש, זה כאילו גם כיוון. מעולה. יופי, תודה, שר. אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו, שזה אייל גיסלר, חלקיקים כמקור לקיבוע חנקן הטרוטרופי בסביבות עשירות בחנקן. היי, רגע, שנייה. תודה רבה שאתם כאן בהתחשב המצב הזה. אז העבודה שלי עוסקת באגרגטים והתרומה שלהם לקיבוע חנקן אטוטרופי במקומות עשירים בחנקן. אז נתחיל עם מבוא. דיאטוטרופים אטוטרופים הם בעצם מקבי חנקן, נפוצים בכל מקום, בכל סביבה מימית וימית, ובדגש במקומות מגבילים קיבוע חנקן. זאת אומרת שקיבוע חנקן יכול להיות מוגבל על ידי מקור פחמן, יכול להיות מוגבל על ידי תרכובות חנקן, שבעצם יכולים לעכב את הקיבוע חנקן, וחמצן שיכול להשבית את האנזים האחראי על קיבוע חנקן. אבל עם זאת, גובשו עדויות שאגרגטים תומכים בקיבוע חנקן, ובפרט במקומות המקבילים לקיבוע חנקן. אבל כרגע, הפער המחקרי, שלא יודעים כמה משמעותיים האגרגטים לתרומה שלהם לקיבוע חנקן. וזה מוביל אותנו למטרה הבאה, לכמת את התרומה של דיאטוטרופים, אטוטרופים באגרגטים לקיבוע חנקן. ועכשיו בשיטות וחומרים, השתמשנו בנחל קישון, שזה נחל עם גרדיאנט של פחמן וחנקן, וזה עוזר לנו להבין את התרומה של
אגרגטים לקיבוע חנקן. נקטנו בשלוש גישות חשובות, גדוליזציה, שזו השיטה שפיתחתי בשנים האחרונות, שבעצם אני אוסף אגרגטים, ועד אני צובע שלושה אלמנטים חשובים. האלמנט הראשון זה פוליסאקריד, שהוא אחראי על היישוב באגרגט עצמו. האלמנט השני זה חיידקים שיחלשו את האגרגט, והאלמנט השלישי והחשוב ביותר זה חיידקים עם נטרוגנז, שבעצם הם אלה שמקבלים חנקן. ועד במיקרוסקופ אני מצלם את כל אלמנט בנפרד ומחבר אותם במחשב על מנת לראות איפה החיידקים מקבלים חנקן, אם זה באגרגט או מחוץ לו. בנוסף, מדדתי גם קצב קיבוע חנקן באמצעות מתן חנקן עשיר, זאת אומרת חנקן מועשר באיזוטופ 15, שמשם אני מחשב את קצב קיבוע חנקן. בנוסף, מגוון, שבעצם אני מאפיין אוכלוסיות דיאטרופים באמצעות גן קיבוע חנקן שרוסף מראש. עכשיו נעבור לתמונות, אז מכל התמונות בחרתי אוסף תמונות, שאני מראה לכם פוליסאקריד, שככה נראה אגרגט, וככה נראים חיידקים במגוון צורות וגדלים שונים, והכי חשוב, חיידקים ניטרוגנז, שאתם יכולים לראות בעיקר באזור הזה, וגם צילמתי ציאנובקטריה, לראות אם יש דיאטרופים, שהם לא אטוטרופים, אבל לא נתקלתי, ואתם יכולים לראות בתמונה המחוברת, שרוב החיידקים נמצאים באגרגט, ויותר חשוב מזה, שדיאטרופים נמצאים באזורים מסוימים, והם מקבלים חנקן, ניתן להסיק שדיאטרופים וטוטרופים נמצאים בסוציאציה עם האגרגטים. אבל מה קורה באקטיביות? אז באקטיביות זה מראה לכם גרף של קיבוע חנקן כפלנקטוני, באגרגטים, בקיץ ובחורף. אתם יכולים לראות שמן הסתם יש הבדל, אבל ההבדל החשוב ביותר זה שבקיץ יש מעט פחמן והרבה חנקן, כך שתיאורטית אמור להגביל קיבוע חנקן, וכך זה נראה בפלנקטוני. אבל באגרגטים הקיבוע חנקן היה הרבה יותר גבוה. ובמגוון אפשר לראות שהרכב אוכלוסיות באגרגטים הוא מאוד שונה ביחס לאוכלוסיות פלנקטוניות בקיץ, בשאר האוכלוסיות בחורף. ניתן להסיק שהם ספציפיים לאגרגטים, והם כנראה אחראים לקיבוע חנקן גבוה בקיץ, מכיוון שהם משתמשים באגרגטים כמיקרוסביבות עם הרבה פחמן ומעט חנקן, כך שזה מזרז קיבוע חנקן, וחשוב גם אנרגיה מטבולית לקיבוע חנקן. וזהו, אם זה מעניין אתכם עוד, אתם מוזמנים לראות את הפוסטר שלי ולשאול שאלות, ויש גם שני המאמרים שפורסמו בשנתיים הקודמות. תודה רבה. תודה, אייל. שמחה. בול בזמן. שאלות מהקהל אני לא רואה, היום הקהל פה מאוד רגוע. אני מנסה לחשוב, אני על שאלה, הייתי שקועה שם להבין איך אתה רואה בכזאת קלות בריבוד, בתמונה המחוברת מהמיקרוסקופ, איך אתה יודע מה זה מה בכזאת מהירות, שעכשיו אני ככה קצת נשארתי בלי שאלות, אני מודה. אז תודה, אייל, ואנחנו נעבור לדוברת הבאה שלנו, דפנה אוני, עצי שיטה מדבריים מבסטים קיבוע חנקן בתגובה לזמינות חנקן בקרקע. נכון, שלום. רואים, שומעים? בהחלט. יופי. אז אכן אני ממשיכה בנושא החנקן, הפעם איך עצים, עצי שיטה מדברים, מבצעים קשירת חנקן. אז עצי שיטה נפוצים במדבריות בחצי כדור הארץ הדרומי, הם שייכים למשפחת הקטניות, ועל כן הם מסוגלים לבצע סימביוזה עם חיידקים בקרקע. החיידקים האלה, חיידקי ריזוביום, בעצם עושים את קשירת החנקן, והסימביוזה מתבטאת בכך שהעץ נותן לחיידקים את הסוכר, והחיידקים נותנים לעץ את החנקן. המקום שבו הפעילות הזאת מתרחשת הוא על גבי השורש, במבנים שנקרא להם פיקיות, ומה שלא ידעו לגבי עצי השיטה,
ומה האסטרטגיה שבהם הם נוקטים? האם הם יודעים לווסת את קיבוע החנקן ואת הסימביוזה הזאת, או האם הם מקבעים חנקן כל הזמן ללא קשר לתנאי הסביבה? אז בשביל לענות על השאלה הזאת, גידלנו 40 שתילים של עצי שיטה טבעיים, שיטת השוחח ושיטת הנגב, שיטת השוחח ושיטה סלילנית, ונתנו להם תנאים מבוקרים של טיפול חנקן גבוה, 50 ppm, וטיפול חנקן נמוך, 0 ppm, ואחרי 3 חודשים בטיפולים, קצרנו את הצמחים, ומדדנו להם כל מיני פרמטרים. אז אני ארוץ לשאר התוצאות. זה בעצם הממצא של הביומסה של הנצר, רק החלק העליון של העץ. אפשר לראות שגם צמחים שקיבלו הרבה חנקן בירוק הכהה, וגם צמחים שקיבלו מעט חנקן בירוק הבהיר, בעצם גידלו אותה כמות של ביומסה בנצר. גם בשורש, הביומסה של השורש הייתה לא שונה באופן משמעותי בין צמחים שקיבלו הרבה חנקן לצמחים שקיבלו מעט חנקן, אבל השוני המשמעותי היה בביומסה של הפיקיות, של המבנים שבהם החיידקים גרים. אפשר לראות בוורוד הבהיר שצמחים שגדלו במחסור בחנקן, בעצם השקיעו הרבה יותר במבנים האלה, בפיקיות, לעומת צמחים שגדלו באושר חנקן. איך זה נראה במציאות? אפשר לראות פה בתמונה בית שורשים של עץ שיטת השוחח, בעצם שגדל במחסור חנקן חמור, 0 ppm, ובעצם גידל על עצמו את את הפיקיות על גבי השורשים, זה ממש חלק מהשורש, לעומת בית שורשים של עץ מאותו המין שקיבל מספיק חנקן. לכן אנחנו המשכנו ואמרנו, בואו נבדוק את הקצב של הקשירת חנקן בתוך הפיקיות האלה, זאת אומרת, באיזה קצב החיידקים האלה יודעים לקשור חנקן, וגם פה נמצאו הבדלים בין הצמחים שקיבלו מעט חנקן לצמחים שקיבלו הרבה חנקן, ואם מחשבים את זה, את קצב קיבוע החנקן לרמת הצמח, לביומסה של הצמח כולו, אז ההבדל הוא כבר ממש, ממש דרסטי. אם נסכם זריז, אז מצאנו שהאסטרטגיה שעצי השיטה נוקטים היא אסטרטגיה מבסטת, הם יודעים לבסט את להפסיק את פעילות הסימביוזה ובעצם את קשירת החנקן כשיש להם מספיק חנקן. האסטרטגיה הזאת היא אולי מנגנון פיזיולוגי שעוזר לעצים האלה לשרוד בסביבות מועטות במשאבים ובחנקן, והחישובים שביצענו והקצבים יכולים לעזור למידול של תוספת חנקן באזורים צחיחים בעולם. שנמצאים בהם את השיטה. אז תודה על ההקשבה, ואם יש למישהו עוד שאלות, אז זה המייל ואני אזמינה. תודה, דפנה. זה היה קצר ולעניין, כמו שכיוונו. הייתי אולי משנה את הכותרת לחיידקים שמבסטים לעצי השיטה את החנקן. יפה מאוד, איזושהי שאלה, אני לא רואה, יש עוד את השאלה, הנה, כן. האם אפשר להשליך את המסקנות הללו על קיבוע חנקן על ידי גידולים חקלאיים? בגידולים חקלאיים גם יש אסטרטגיות של ויסות, אבל התוצאות האלה נכונות רק לפעילות של עצי שיטה, אני לא יכולה להגיד על שום צמח אחר שהוא גדניה או מקבע, שהתוצאות האלה נכונות גם אליו. אוקיי. Okay. יופי, תודה רבה דפנה. תודה. נעבור לדובר הבא, שענן סק, דע את האויב הקטן, אינטראקציה של גרפן אוקסיד עם מודל של ממברן התתה. רואים, שומעים? רואים ושומעים. שלום לכולם, אני שענן, אני סטודנט תואר שני בקבוצת המחקר של דוקטור אינס צוקר באוניברסיטת תל אביב. אני שנייה עוצרת אותך, שומעים חלש אבל, שומעים? אבל שומעים חלש, אני תוכל להרים את הכל. תודה. אז אני שענן, חלק מסטודנט תואר שני בקבוצת המחקר של דוקטור אינס צוקר באוניברסיטת תל אביב, עבודת מחקר שבוחנת בין השאר ננו חומרים וסביבה, בין אם זה בצד החיובי של הדברים, כמו ננו חומרים להוצאת מזהמים ממים, כמו שתשמעו תכף כפיר שפירא חבר למעבדה, עוד בצד השלילי של הדברים, ננו חומרים כמזהמים מסביבה כבעלי פוטנציאל סכנה לבני אדם. וזה מה שאני חוקר, מה שאני בודק.
אז בדרך כלל כשבאים לבחון השפעות שליליות של ננו חומרים בסביבה, ניתן לחלק לשלושה גורמים עיקריים שמשפיעים על הפוטנציאל הזה. הראשון זה הננו חומר עצמו מן הסתם, על כל תכונותיו, השני זה הסביבה, תנאי הסביבה, והשלישי זה אנחנו, או במובן הבסיסי יותר תאים ביולוגיים. אני חוקר את היחסים בין הננו חומר לבין התאים הביולוגיים, ואם להיות טיפה יותר ספציפי, אז הננו חומר הוא גרפן אוקסיד, ננו חומר דו-ממדי על בסיס פחמני, חומר מאוד מעניין עם תכונות מאוד מעניינות בפני עצמו, שימושים מאוד מעניינים כמו מוליכים שקופים, והוא גם מביא חומר מוצע לגרפן, עוד חומר ננו חומר מאוד מעניין, ואני בריא את האינטראקציה של הגרפן אוקסיד עם וסיקלס, שמהוות מודל מופשט של ממרן התא ביולוגי, שמחלקות לא רק את המבנה הפיזי של התא הביולוגי, אלא גם את המבנה הכימי של הממרן עצמה, פוספוליפיד. מבחינת האינטראקציה, אני מתרכז בשלושה פרמטרים בעלי רלוונטיות ביולוגית של מודל התא, הגודל של הווסיקל, המטען על פני הממברנה על פני הווסיקל, והקשיחות של הממברנה, כמה הממברנה קשוחה. ואני בודק את כל הפרמטרים האלה, איך הם משפיעים בעצם על האינטראקציה של הווסיקל עם הגרפן אוקסיד, לצורך הערכה איך הגרפן אוקסיד יגיב עם תא הביולוגי. מבחינת תוצאות ראשוניות, מצאנו שפרמטר הגודל, הגודל של הווסיקל, לא כל כך משפיע לנו על מידת האינטראקציה עם הגרפן אוקסיד, אבל הוא כן משפיע לנו על הקינטיקה של התגובה. זאת אומרת, ככל שהווסיקל יותר קטן, ככה הוא מגיב מהר יותר עם הגרפן אוקסיד, וזה עוד תחום שאנחנו חוקרים יותר לעומק. מבחינת פרמטר המיטה, מצאנו כמה דברים מעניינים. הגרפן אוקסיד טעון שלילית, אז תאים שטעונים שלילית, מן הסתם יגיבו פחות עקב תחייה אלקטרוסטטית, וזה גם מה שמצאנו. ככל שעולים המיטה מכיוון וסיקל טעונים ניטרלית, אנחנו מקבלים עלייה חדה באינטראקציה, זאת ה-30% אינטראקציה. מה שמעניין זה שמטען חיובי גורר ירידה באינטראקציה בגרפן אוקסיד, בניגוד לאינטואיציה שחיובי עם שלילי יגיב יותר. וזה ככל הנראה עקב היפוך מטען של גרפן אוקסיד, ואגרגציה מועצת במטענים החיוביים. מבחינת מחקר המשך, כמו שתתן לבחרה, אנחנו הולכים לבדוק את פרמטר הקשיחות של הממברנה, איך הוא ישפיע על האינטראקציה עם גרפן אוקסיד, בשאיפה שנוכל לייצר איזושהי טביעת אצבע תלת-ממדית מבוססת על שלושת הפרמטרים האלה, על הקשיחות, על המטען ועל הגודל לגרפן אוקסיד, ואולי ננו חומרים נוספים. ואולי בעתיד גם נכניס לתוך העניין, לתוך המשוואה, גם לכל תנאי הסביבה שמן הסתם משפיעים על האינטראקציה. תודה רבה על ההקשבה, נשמח על השאלות אם יש. תודה שענן. מבסוט, אני מבסוטית עליכם על העמידה בזמנים. יפה מאוד, מצגת מאוד מאוד יפה. בואו נראה אם יש פה איזה שהן שאלות, אני לא רואה. הנה, אני רואה שגם איתי כבר עלה. אז אם יש עוד שאלות לשענן, אתם מוזמנים לכתוב ב-Q&A, בכלל, גם המשתתפים הצופים וגם הדוברים, אתם יכולים לכתוב שאלות ב-Q&A, גם אם זה פוסטר שכבר עבר זמנו, רק תכתבו למי הוא מופנה, והדוברים עדיין פה, הם יכולים לענות. אז תודה שענן, ואנחנו עוברים באמת לאיתי רבינוביץ', השפעת הגובה על ריכוז מזהם אוויר חלקיקי בקרבת כביש בסביבה עירונית. טוב, שלום לכולם, הפתעה, אני לא איתי, אני ברק, מנחה של איתי, מהסיבה הפשוטה שהצבא, שזה הארגון היחיד שעוד כן מתפקד בימים אלה, לקח אותו לטירונות. אני חושב שאני מציג את העבודה של החוקר הכי צעיר בוועידה, איתי סיים י"ב במסגרת תוכנית אלפא, ומה שאני אציג היום בעצם זה המחקר שהוא עשה במסגרת תוכנית אלפא לתלמידים מצטיינים. אז בעצם על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים בעצם על ניטור אוויר, ומה שאתם רואים מצד ימין, זו הדרך שבה מנטרים אוויר היום, אלה תחנות ניטור סטנדרטיות, הן גדולות, הן מעל גובה האף, אלא אם כן אתם בגובה של 12 מטר, אתם יכולים לראות פה את האדם, הן מאוד יקרות גם לקנייה וגם לתפעול. כל החסרונות הללו מובילים לכך שהם פרוסים בצורה מאוד מאוד ספורדית, ויתרה מכך, אי אפשר לעשות המון שאלות, למשל חתכי גובה, אי אפשר קשה מאוד לשים שתי תחנות כאלה אחת על השנייה, או למקם תחנות כאלה במרפסות. ובעצם במעבדה שלי, וזה בעצם גם הפרויקט של איתי, אנחנו משתמשים בפלטפורמות חישוב דלות, כמו ארדווינו שאתם רואים למעלה, או סליחה, ארדווינו שאתם רואים למטה, שזו העבודה של איתי,
או רסברי פאי, ובעצם מחברים אליהם חיישני אוויר זולים, ולהפתעתנו יש לא מעט חיישנים שנותנים תוצאות סבירות ולמעלה מכך. אז מה, ברגע שיש לנו את החיישנים האלה אפשר לעשות המון המון דברים חדשים, המון אפליקציות ושימושים חדשים, ואחת מהם זה למקם את החיישנים בקומות שונות. לקחנו את חיפה, אני אגיד בסדריים שלא בצדק, אמרתם זיהום אוויר, בדרך כלל מיד עולה השם של חיפה, ובעצם אתם יכולים לראות פה את הבית, בית מגורים בחיפה, שמנו את החיישנים בקומות 1, 3 ו-6 על המרפסת, כאשר המרפסות פונות לכביש, ורצינו לראות מה מקבלים. העבודה של איתי גם כללה תכנון אנרגטי ומפרט טכני, ולהתאים שהכל יעבוד על כמות אנרגיה מאוד מאוד דלה להרבה מאוד זמן, אני חוסר לכם את הפרטים הטכניים, והגענו לתוצאות. מה שאתם רואים פה למעלה זה PM10, זה בעצם חלקיקים שקטנים מעשרה מיקרון, ו2.5 בקומה 3. מה שאתם רואים, הקווים האדומים, אלה בעצם אירועי גשם, שבעצם מי שמכיר קצת את כימיה של האטמוספירה, ובאירועי גשם לא צריך להיות כימאי גדול כדי להבין, שבעצם המערכת עוברת איזשהו מין ריסט, כל המזהמים נשטפים לרצפה, ובעצם אפשר להתחיל למדוד מחדש. ומה שאנחנו רואים באמת, שבאירועי גשם יש ירידה מאוד גדולה, ואחר כך אנחנו רואים שיש עלייה, כאשר מה שרואים בגרף התחתון זה, שאנחנו רואים שהקומה הראשונה עולה לרמות יותר גבוהות ויותר מהר בדרך כלל מהקומה העליונה. למעשה, גם העובדה שאנחנו רואים פה תבניות יומיות, מה אפשר לראות את מה שנקרא PM רעש ו-AM רעש, וגם העובדה שהקומות העליונות הן פחות מזוהמות מהקומות התחתונות, בעצם מביאים אותנו למסקנה, למסקנות הבאות. ריכוז זיהום האוויר החלקיקי קטן ככל שעולים בגובה, זה אומר, המקור נמצא על הרצפה. יש מחזוריות, זאת אומרת שאנחנו מסתכלים על איזושהי, כנראה איזושהי תופעה אנתרופוגנית. למשל, אנחנו רואים ששעות הצהריים, ששעות שיציאה מבתי ספר והגנים, יש עלייה. למעשה, מה שהמחקר הקטן הזה מראה, וזו אמירה שהייתה בעצם מוקד ויכוח מאוד מאוד גדול, זה שבעצם מקור הזיהום, לפחות בבניין הזה, הוא לאו דווקא גורמים תעשייתיים שנמצאים במרחק, שהיינו מצפים למצוא את המזהם בגובה, אלא דווקא מדברים שנמצאים יותר קרוב, קרי התחבורה. ולמעשה אנחנו, זה עוד מחקר שמראה שהתחבורה היא גורם מזהם יותר משמעותי, לא רוצה להגיד הרבה, אבל יותר משמעותי מהזיהום התעשייתי, אפילו כשאנחנו מדברים על מפרץ חיפה. ההסתייגויות אומרות שאנחנו מודדים פה מזהם אחד, שזה מזהם חלקיקי בפרקציות שונות, אבל על המתאם בין מזהמים חלקיקיים למזהמים אחרים, יש מספיק עבודות שיכולות להראות את הקשר. זהו, זה בגדול מה שרצינו להראות. תודה ברק, וכל הכבוד לאיתי, שיהיה לו בהצלחה. בואו נראה אם יש פה שאלות, אני לא רואה שאלות מהקהל. אז אנחנו נעבור לדובר הבא, אנדרי רובין, מיקרו וננו פלסטיק בסביבה הימית, גורלו ופוטנציאל הנזק האפשרי לבריאות האדם. בבקשה, אנדרי. אוקיי, צהריים טובים. אני מעלה את, את הפוסטר שלי. טוב, אז כמו שנוגה אמרה, שמי אנדרי, סטודנט במעבדה לננוטכנולוגיה סביבתית באוניברסיטת תל אביב, והמחקר שלי למעשה עוסק במיקרופלסטיקים, שבסופו של דבר הופכים גם לננופלסטיקים, בסביבה הימית. אנחנו חוקרים את ההתפרקות שלהם, כיצד הם מבצעים אינטראקציה עם חומרים אחרים בסביבה, ואיך כל זה בסופו של דבר יכול לעזור לנו להעריך את פוטנציאל הנזק שלהם לבריאות האדם. אז נתחיל מכך שלמעשה מיקרופלסטיק, הם פשוט חלקיקי פלסטיק שקטנים בגודלם מ-5 מיקרומטר, ונכון להיום אנחנו יכולים למצוא אותם כמעט בכל מקום בעולם, החל מהערים הגבוהים של האלפים, דרך השלג הארקטי ועד למעמקים של האוקיינוס.
כאשר שתי הצורות הדומיננטיות ביותר שניתן למצוא, הן צורת הפרגמנט, שזה איזשהו חלקיק שבור, וצורה של פייברס, שזה סיבים. וגם בישראל אנחנו יכולים לראות שלמעשה אנחנו חושפים לזיהום של מיקרופלסטיק, ובתמונה מצד ימין אנחנו יכולים לראות דוגמה לניטור של מיקרופלסטיק שעשינו בחופים של אקו, ניתן לראות פה את כל הצבעים, את כל הצורות, וככלל, התחום הזה של מיקרופלסטיק הוא נושא מאוד מאוד חם לאחרונה, בגלל החשש המאוד סביר שמיקרופלסטיק טומן בחובו איזשהו פוטנציאל נזק גם לסביבה וגם לבריאות האדם. וכשאני בעצם התחלתי את המחקר שלי לפני שנה וחצי, ניסינו למצוא מהם הפערים המרכזיים בתחום, ואיתרנו שלושה פערים, כאשר הראשון שבהם זה לגבי המודל שמשתמשים במחקר. המודל שהשתמשו בו עד עכשיו, לרוב, זה מודל של בידים, שזה למעשה חלקיקים עגולים ויפים, שלא מייצגים מיקרופלסטיק למעשה, ומפה אנחנו יכולים לגזור איזה שהן מסקנות שגויות לגבי פוטנציאל הנזק כשאנחנו משתמשים במודל שהוא לא באמת מייצג סביבתית. הנקודה השנייה היא שהרבה מאוד מחקרים מתעלמים למעשה מהאינטראקציה שמקיים המיקרופלסטיק עם מזהמים בסביבה. אנחנו כולנו עדים לכך שיש הרבה מאוד מזהמים בסביבה. והנקודה השלישית היא שהשילוב בין השתיים, בין חלקיקים לבין המזהם הסביבתי ביחד, הוא המודל בעינינו הנכון ביותר להערכת הנזק שיש למיקרופלסטיק עבור בני האדם. אז אחרי שזיהינו את שלושת הפערים האלה, התחלנו את תוכנית המחקר וחילקנו אותה לשלושה חלקים. החלק הראשון למעשה התמקד כל כולו בניסיון לייצר איזשהו מודל שיהיה בעל רלוונטיות סביבתית הרבה יותר גדולה מאשר מודל המיקרופלסטיקים הבידים שאותם בהם משתמשים במחקר היום. ואכן, אחרי סקר ספרות מאוד ארוך, הבנו מהם תהליכי הבליה המרכזיים שמעצבים את חלקיק המיקרופלסטיק, ובסופו של דבר ניסינו לדמות אותם באמצעות כלים מדעיים שיש לנו במעבדה, וקיבלנו בסופו של דבר איזשהו מוצר שמבחינת הרלוונטיות הסביבתית שלו הרבה יותר קרוב לרפרנס הסביבתי מאשר אותם הבידים שמשתמשים בהם כיום במחקר. הנקודה השנייה הייתה האינטראקציה עם מזהמים סביבתיים, ובמקרה הזה אנחנו התחלנו את המחקר עם המזהם טריקלוקסן, חומר כימי יחסית נפוץ, קרצינוגני, ורצינו בעצם לראות איך הוא מגיב עם הפלסטיק, האם הוא נספח ובאיזה כמויות, ובאמת ראינו שלפי האיזותרמות ספיחה, הטריקלוקסן נקשר בצורה מאוד מאוד חזקה וגם בריכוזים יחסית גבוהים על גבי חלקיקי מיקרופלסטיק. והנקודה השלישית הייתה כמובן לבחון את זה בסופו של דבר, איך המודל הזה משפיע על ערכים של רעילות בסטאפ של תאים שאנחנו השתמשנו בו, וראינו באמת שאם אנחנו לוקחים את המיקרופלסטיק ובודקים את הרעילות שלו לבד, או את המודל המשולב של מיקרופלסטיק ביחד עם חומר שספוח עליו, אנחנו מקבלים ערכי רעילות הרבה יותר גבוהים. מכאן, להערכתנו, ההסתכלות ההוליסטית הזאת, שכוללת גם את המזהם וגם את המיקרופלסטיק ביחד, בעצם יכולים לחדד את ההבנה שלנו בתחום הזה סביב הפוטנציאל של הנזק האמיתי שקיים למיקרופלסטיק, ולהעריך בצורה הרבה יותר טובה האם הוא מסוכן או לא לאדם. וזהו, תודה רבה. תודה, אנדרי. מעניין מאוד, אני מכירה באמת את התחום של המיקרופלסטיק יותר מהים, וכל מיני בעלי חיים שסופחים אותו, ופחות בהקשר הזה של השילוב עם זיהום, וזה באמת נקודה מאוד מאוד מעניינת. אני לא רואה כאן כרגע עוד שאלות. הנה, יש לאנדרי, מיקרופלסטיק ונאנופלסטיק סופחים חומרים מסוכנים ונבלעים על ידי הדגים. האם אתם רוצים לבדוק דיוקסונים מנאנופלסטיק? דיוקסינים, סליחה. אז בגלל שהסטאפ של המחקר שלנו הוא סטאפ שמוכוון יותר לרעילות של אדם, אז כל מזהם סביבתי שרלוונטי לאדם, בין אם זה דיוקסינים או בין אם זה חומרי הדברה או תרופות למיניהם, כל זה מאוד רלוונטי, ואכן כחלק מהמחקר בהמשך אנחנו רוצים לבחון באמת סטאפ של הרבה מאוד מזהמים סביבתיים שהם רלוונטיים, ולראות באמת איך זה משפיע. תודה רבה, אנדרי. היה מעניין מאוד. בשמחה.
אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו. כפיר שפירה, ננו חומרים מבוססי גופרית להרחקת זיהומי מתכות כבדות ממים. אהלן, שומע אותי? שומעים. אהלן. אז לי קוראים כפיר, אני גם בקבוצה של אינס צוקר באוניברסיטת תל אביב. המחקר שלי עוסק בשימוש מבנים מרוכבים מבוססי ננו חומר לטיפול במים. אז מה בעצם אנחנו עושים? מה החדשנות שלנו? אז רוב הטיפולים כיום, טיפולים קונבנציונליים כיום, משתמשים בכימיקלים, צורכים אנרגיה, ואינם ספציפיים לחומרי מטרה שאותם אנחנו רוצים להרחיק. טיפולים חדשניים שבהם יעשה שימוש בננו חומר, יכולים לענות הפערים הללו, במיוחד אם אנחנו נעשה, ניצור איזשהו חומר היברידי שמבוסס על חומר גדול יותר, ו... זה בעצם מה שאנחנו עוסקים במחקר שלי. אז מה בפועל אנחנו עושים? אנחנו מסינתזים מולידיום דיסולפייד על גבי אקטיבייטד קרבון, ואנחנו מקבלים איזשהו תרכובת היבריד. המולידיום דיסולפייד בעזרת הגופרית מסוגל לספוח מתכות כבדות, יכול להיות כספית, פלדיום, כסף וכדומה. אקטיבייטד קרבון יכול לספוח חומר אורגני, בתצורה הזאת, אנחנו בעצם מייצרים חומר מועדף. אפשר לראות שהמולידיום דיסולפייד בתמונת הסמפול נראה, הוא דו-ממדי, flower-like, זאת אומרת, המבנה שלו נראה קצת כמו אבקנים. מה שמיוחד בחומר הזה, הוא משתמשים בו כבר היום הרבה בתעשייה, הוא חומר מוכר, יש לו יכולות אלקטרו-אופטיות מעולות. בנוסף, גם באקטיבייט קרבון כבר, כמו שכולנו מכירים, משתמשים בו הרבה בתעשייה. הם לא חומרים שחדשים. חדשים עבורנו בתחומי הסביבה, אבל המולידיום דיסולפייד חדש עבורנו, אבל הוא לא חומר חדש בתעשייה. איך אנחנו עושים את זה? בעזרת סינתזה הידרותרמית, אנחנו מייצרים את החומר המשולב הזה, אנחנו מבצעים ניסויי ספיחה קינטיים, איזוטרמות וכדומה. אנחנו בחרנו שני מזהמים שעליהם אנחנו רוצים לעבוד, שהם המזהמים... המדמים שלנו, מטילן בלו כחומר אורגני, שאותו אנחנו מודדים בעזרת ספקטרופוטומטר, וכספית, שהיא מדמה לנו מתכת כבדה, שאותו אנחנו מודדים בעזרת ICP-OES. פרט לכספית, אנחנו גם מודדים מוליבדינום. המטרה של מדידת המוליבדינום היא לוודא שאין לנו זליגה של הננו חומר כלפי התמיסה, ושאנחנו לא יוצרים בעצם איזשהו זיהום משני. אם אנחנו מסתכלים פה על תוצאות ראשוניות שכבר יש לנו, אם אני משווה את החומר ההיברידי של החומר החדש שאני מסינתז אל מול דוגמת קונטרול של אקטיבייטד קרבון, אפשר לראות מטילים מטורפים בספיחה של כספית. כשאנחנו מדברים על מטילן בלו, שהוא מדמה לנו חומר אורגני, אז אקטיבייטד קרבון מסוגל לספוח קרוב ל-100% בבאץ' שאנחנו מצאנו. החומר החדש שלנו מסוגל לספוח מעל 50%, זה ככל הנראה בעקבות הציפוי שאותה אנחנו עושים והמקום שצורך המולידיום דיסולפייד שלנו. מה אנחנו מצפים שהמחקר הזה ייתן? אז מספר דברים. דבר ראשון, אנחנו רוצים להוכיח שאנחנו מסוגלים לסנתז חומר כזה והוא יודע לעבוד והוא יודע להרחיק גם כספית וגם חומר אורגני במקביל. שימושים יכולים להיות רחבים מאוד, יכול להיות במדינות עולם שלישי בהם מקורות המים זוהמים, יכול להיות איזשהו פילטר נייד, יכול להיות פילטרים ביתיים שיחליפו את האקטיבייטד קרבון הרגיל שנמצא שם, יכול להיות עבור תעשייה. שימוש נוסף שיכול להיות זה שימוש חוזר במתכות, זאת אומרת לעשות ריקאברי למתכות הכבדות שאותם אנחנו מחלצים, ועוד מחקרים רבים שיהיו בתקווה בעתיד. תודה. תודה כפיר, מעניין מאוד, מצגת מאוד יפה. בואו נראה אם יש פה עוד שאלה. האם אתם רוצים לבדוק יעילות ספיחת דיוקסינים מהמים בנוסף למתכות? יכול מאוד להיות שאנחנו נעשה את זה, אנחנו עדיין בשלבים הראשוניים יחסית, ואני מקווה שעוד אנחנו נצליח להוכיח את הדברים שלנו ואנחנו נמשיך עוד לחקור את זה בעתיד. ועוד שאלה?
האם ניתן לשקם את הננו חומר לשימוש נוסף? אם לא, האם התועלת הסביבתית גדולה יותר מחומרים אחרים בתחום כמו פחמן פעיל? זו שאלה מאוד מאוד משמעותית, וגם בהרצאה של אינסי גם דיברה על זה, שזה אחד הדרובקים או אחד הפערים שעדיין צריך לענות עליהם. אנחנו הולכים לבדוק את זה ולוכח את זה, והשלב הבא שאנחנו נעשה זה גם לבנות ריאקטור, לעשות איתו ספיחה של איזושהי תמיסה מסוימת, לעשות ריקאברי למתכת ולראות האם באמת נוצר לנו, האם נשאר לנו מספיק חומר כדי לעשות שימוש חוזר, ולא פלטנו הרבה מהננו חומר. יופי, תודה רבה. יש כבר עוד שאלה, אבל אתה תענה עליה בצ'אט, כדי שנעמוד בזמנים של 5 דקות. תודה רבה, כפיר. והדובר הבא שלנו, הדוברת, סליחה, ענבר לבירם, הדור הבא של מערכות ניהול מי נגר ירוקות, צילוק חומר הדברה טרזין על ידי ספיחה ופירוק מיקרוביאלי. תודה, נוגה. אז אני אדבר על צילוק של הטרזין ממערכות ניהול מי נגר ירוקות שנקראות ביופילטר. זה מחקר משותף לאוניברסיטת בן גוריון באוניברסיטת מונש באוסטרליה. אני כרגע לא אדבר על החלק הראשון שנעשה בבן גוריון, שבו אנחנו ניתרנו את הביודגרדציה של הטרזין בסימולטנית עם הספיחה שלו. אם זה מעניין אתכם, פרסמנו על כך מאמר. אני כן אדבר על החלק השני שנעשה במונש, שבו אנחנו למעשה יישמנו את אותו מנגנון סילוק אל תוך מערכות הביופילטר, על מנת לאפשר סילוק יעיל של חומר ההדברה הטרזין. אז שתבינו במה מדובר, מערכות הביופילטר נראות כמו גינה, אך למעשה זה מערכת הנדסית עם מערך תת-קרקעי, שמתוכנן על מנת לקלוט מי נגר, לסנן אותם, ולמעשה מתקבלים מים באיכות גבוהה, שבהם ניתן או לעשות שימוש חוזר, או לאפשר חלחול חזרה לאקוויפר. מערך הניסוי שלנו בעצם בחן, השווה בין מערכת סטנדרטית לבין ביופילטר פרוטוטייפ, שכלל שכבה של פחם פעיל. כל אחד מהמבנים השונים נשתל בשני סוגים של צמחים, כלל בקרה ללא צמחייה ובקרה ללא חיידקים. בעצם המערכת הופעלה בהתאם לאקלים של מלבורן, תדירות המשקעים והנפח וכולי. ולאחר 38 שבועות של הפעלה, נזרעו חיידקים מפרקי הטרזין בתוך כל המערכת חוץ מהבקרה. אז למעשה הצבעים שאתם רואים כאן של הקונפיגורציות השונות, אלה הם הצבעים שתראו מיד בתוצאות. אז אם אנחנו מסתכלים על סילוק הטרזין דרך המערכות, בעצם ריכוז בכניסה לעומת ריכוז ביציאה, אנחנו רואים שבפרוטוטייפ היה סילוק מעל 95% לאורך כל הפאזות השונות של הניסוי, מעל שנה, הן בפאזה רטובה והן לאחר תקופה יבשה. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על המערכת הסטנדרטית, אנחנו רואים שהריכוזים באופן קבוע עלו מעל התקנות, גם לאחר הביו-אוגמנטציה, הזריעה עם החיידקים, על אף שהייתה עלייה מאוד משמעותית בקונפיגורציות עם הצמחייה לאחר תקופה יבשה. אם אנחנו בעצם מסתכלים על הגן שמפרק הטרזין, שהוא מאפיין את החיידק שאותו אנחנו הכנסנו למערכת, זרענו עם המערכת, אנחנו יכולים לראות שהוא מופיע גם על גבי הפחם הפעיל,
לאחר הביו-אוגמנטציה, לאחר הזריעה, למרות שהריכוזים של הטרזין היו מתחת לסף גילוי לאורך כל התקופה שבה ניתרנו את המערכת, ובעצם היו תנאי מעבר מסה מגבילים. מה שמעיד על כך שיש לנו גידול מיקרוביאלי על חשבון הטרזין במקביל לספיחה, ולמעשה הממצא הזה יכול להעיד על כך שהחיידקים עשויים לרענן את הפחם הפעיל במקום החלפה או backwash, מה שלא ניתן לעשות במערכות האלה. אז עד כאן, נשמח לשאלות אם יש לכם. תודה. בר, לא שמעו כל כך את הסוף, אני חושבת שאמרת שסיימת ותפני שאלות. כן, זה היה... זה ככה הייתה בהתרחקות. על שאלות. זה היה בהתרחקות. אוקיי. אז אני חושבת שיש שאלה. קבוצת הדיוקסינים כוללת חומרי הדברה. האם אתם רוצים לבדוק יעילות סילוק או פירוק דיוקסין במערכת שלכם? קבוצת הדיוקסין? קבוצת הדיוקסין? כוללים חומרי הדברה. השאלה, אני חושבת, היא האם אתם רוצים לבדוק יעילות סילוק או פירוק של דיוקסין במערכת שלכם? אז קודם כל, אנחנו בדקנו, התמקדנו רק בחומר, חומר הדברה, הטרזין. זה בעצם היה המודל שלנו. אנחנו כן בדקנו עוד חומרים קונבנציונליים אחרים, אבל לא את כל מגוון המיקרומזהמים שעשויים להופיע במי נגר. ובהקשר של הטרזין, אנחנו בהחלט מעניין אותנו להסתכל גם על הפירוק, וזה בעצם יהיה המשך המחקר, בעצם להסתכל על ריצוף גנטי ואפיון של מסלולי פירוק. אוקיי, תודה רבה ענבר. אנחנו נעבור לדובר הבא שלנו, אופיר ענבר. השפעת זיהום האוויר על איכות הכימית של מי השתייה המופקים מהלחות באוויר. אוקיי, רגע. רואים אותי? שומעים אותי? שומעים, לא רואים. אוקיי, עכשיו רואים? עכשיו גם רואים. מעולה. בסדר גמור, לי קוראים אופיר. אני... אבל אנחנו רואים את כל ה... היא לא ב... עכשיו רואים? תלך רגע. על, כן, תלך על ממשק רגיל, בדיוק. ככה? ככה אנחנו רואים גם את ה-next slide וה... אוקיי, בסדר גמור. אז לי קוראים אופיר, אני סטודנט בקבוצת המחקר של דרור אביסר באוניברסיטת תל אביב. והמחקר שאני יציג פה עוסק בייצור מים מהאוויר, ובאופן ספציפי אני אדבר על השפעת איכות האוויר ופרמטרים מטאורולוגיים על התכונות הכימיות של המים שמופקים מן האטמוספירה. בסדר גמור. אז בשנים האחרונות אנחנו עדים למשבר עולמי חמור במים. כרגע יש לנו יותר ממיליארד איש שחווים מחסור במי שתייה נקיים, בעיקר במדינות עניות ובמדינות מאוד יבשות. ולכן נדרשים פתרונות מחוץ לקופסה כדי להתמודד עם המשבר העצום הזה. אחת האופציות המרכזיות, ובזה המחקר שלי עסק, זה שימוש באטמוספירה כמי שתייה. האטמוספירה שלנו היא מקור מים מתחדש עצום, שמכיל יותר מ-12 מיליארד טונות של מים, רובם כמובן במצב גזי, והיתרונות המרכזיים של השיטה הזאת של ייצור מים מהאוויר הם שהאטמוספירה בעצם נמצאת בכל מקום, ונכן ניתן לייצר מים באזורים רבים בעולם, וגם לא נדרשת לנו השקעה כספית גדולה בתשתיות וקרבה למקור מים גדול כמו בהתפלה. בהרצאה אני אדבר על הפקת מים מהאוויר בצורה אקטיבית, זאת אומרת אנחנו משתמשים באיזשהו מקור אנרגיה חיצוני על מנת לייצר את המים. עכשיו, בשנים האחרונות בוצעו כמה מחקרים על האיכות הכימית של מי הטל, אבל המחקרים האלה היו מאוד דלים וכולם עסקו בשיטה שהיא לא שיטה אקטיבית, אלא שיטה אחרת,
ולכן המטרה הראשונה של המחקר הייתה לבדוק האם המים האלה ראויים לשתייה. עכשיו, לצורך כך, אנחנו בדקנו מגוון רחב מאוד של חומרים, בדקנו 24 סוגים שונים של מתכות, 7 major ions, אמוניום, 32 חומרים חצי נדיפים, 24 חומרים נדיפים, ובנינו לצורך המחקר הזה מכשיר ייחודי שנבנה לצרכנו, שיודע לייצר מים בדיוק בזמן שאנחנו רוצים, ואין בו שום פילטרים של אוויר או מנגנון טיפול במים. נקודת הפקת המים שלנו הייתה באוניברסיטת תל אביב, על גג אחד הבניינים, בין שני צירי תנועה ראשיים, בין איילון לנמיר, וכמובן קרוב מאוד לים התיכון. לגבי תוצאות, אז ככה, דגמנו 64 דוגמאות של מים, בין יוני 2019 למרץ 2020. הדוגמאות נאספו בזמנים שונים ובעונות שונות. בשורה התחתונה, מבחינה כימית, כל הפרמטרים שנבדקו נמצאו מתחת לסף המוגדר בתקנות מי השתייה, גם הישראלים וגם אלה המומלצים על ידי בריאות, ארגון הבריאות העולמי, למעט ניקל ובנזופירן, שעברו את הסף מספר מועט של פעמים, ולכן אנחנו ממליצים להמשיך לעקוב אחריהם. בנוסף, אנחנו מצאנו שהמכשיר יודע לייצר מים איכותיים מבחינה כימית, גם ביום וגם בלילה. בסדר גמור. עכשיו אני מגיע לחלק השני של המחקר, אני אציג אותו בקצרה. בעצם, החלק השני הוא לא נוגע באיכויות מים, אלא אנחנו השתמשנו במכשיר שבנינו לצורך הבנת תהליכים אטמוספריים, לצורך הבנת הקשר בין האטמוספירה לבין, לצורך הבנת תהליכים בעצם תוך אטמוספריים, דרך המכשיר שאנחנו בנינו. ולכן מעבר לאנליזות המים שעשינו, שאפשר לראות אותם בירוק למטה, אפשר לראות למעלה בריבוע האדום את המקורות המידע האטמוספריים שהשתמשנו בהם כדי ללמוד על הקשר אוויר-מים. אז המקורות האלה הם, המקור הראשון, זה תחנות ניטור אוויר של המשרד להגנת הסביבה, שהתחנה שלנו נמצאת 10 מטרים ממקור הפקת המים שלנו. המקור מידע השני הוא מודל הייספליט האמריקאי, שבעצם עזרנו להבין את המסלול שאותו עבר האוויר בימים לפני הפקת המים. והמקור השלישי זה מכשיר לידר, זה בעצם מכשיר לייזר שעוזר לנו להבין את המאפיינים של האירוסולים באטמוספירה. עכשיו, כל הפרמטרים האלה נאספו... כן, כן, אני מסיים דקה. כל הפרמטרים נאספו ממש בזמן הפקת המים. שקופית אחרונה ואני מסיים. אז אנחנו מצאנו בעזרת מגוון אנליזות ומודלים כמותיים, שהמסלול אותו עובר האוויר לפני הגעה לנקודת הפקת המים, והעונה בה המים מופקים, משפיעים בצורה ברורה לפרופיל הכימי של המים. בנוסף, אנחנו מצאנו שמספר פרמטרים מטאורולוגיים ספציפיים הם בעלי השפעה על הפרופיל הכימי של המים, וזהו, מי שמעוניין לשמוע פרטים נוספים, אני אשמח. תודה, אופיר, מעולה. התמודדות יפה עם הפלטה של בסדר, גמור. עם הרגע האחרון. תודה רבה, היה מאוד מעניין, ואני רואה שיש לך שאלות ב-QA, פשוט תענה עליהם, ככה גם כולם יוכלו לראות, ואנחנו נעבור לדובר האחרון, רן דרזי, טיפול חדשני בפסולת פלסטיק באמצעות תהליך הידרותרמי. טוב, שלום לכולם, בואו נראה רגע שזה עולה. אני מקווה שרואים אותי ושומעים אותי. רואים ושומעים נהדר. יופי. אז המחקר שלי עוסק בטיפול בפסולת פלסטיק, בדרך חדשה, בתהליך תרמוכימי, במים שקרובים לנקודה הקריטית שלהם. ולצערי, אני לא באמת צריך להציג את בעיית הפלסטיק, אז זה בעיה בקנה מידה פלנטרי. והמחקר מתמקד בלנסות לפרק פסולת של פלסטיק ממש חזרה לאותם חומרים בסיסיים ולייצר בעצם פלסטיק חדש מאותם החומרים. איך אנחנו עושים את זה? תהליך שנקרא תהליך הידרותרמי,
מים בנקודה הקריטית הם בטמפרטורה של 374 מעלות, בלחצים גבוהים, כמובן תחת לחץ שנוצר באופן טבעי, ובתנאים האלה זה כבר לא אותם המים שאנחנו מכירים, הם נעשים הרבה יותר דומים לממסים אורגניים, לא פולאריים, כשאפשר לראות בדיאגרמה באדום, ירידה מאוד תלולה במקדם הדיאלקטרי של המים, זה אחת התכונות הכימיות שמשתנות במים בטמפרטורה כזאת. אז מה בעצם עושים? מכניסים פולימרים, במקרה שלנו שלושה פולימרים מקבוצות שונות, לתוך ריאקציה בטמפרטורה גבוהה, 300-350 מעלות, לזמנים יחסית קצרים של בין שעה לשעה וחצי, ולאחר ריאקציה אוספים את התוצרים. אני לא אכנס מאוד לכל התוצאות, אנחנו בוחנים את כל הפאזות, גם את הפאזה הגזית שאני לא אדבר עליה בכלל כרגע, אבל מה שמעניין זה שכל פולימר מגיב שונה לגמרי לטיפול. פולימרים כמו ניילון, שזה איזשהו פוליאמיד, מתפרק לגמרי ונותן תוצרים בפאזה המימית, בפאזה הנוזלית. אחרים כמו פט, שכולם מכירים מהבקבוקים, נותן תוצרים בעיקר בפאזה הגזית ובפאזה המוצקה, ויש פולימרים מהמשפחה של הפוליולפינים, כמו הפוליאתילן, שמתפרקים רק באחוזים קטנים, 5%, אבל לא מגיבים חזק לתהליך. ומה שאני כבר אגיד את זה בתור מסקנות, אבל מה שאנחנו רואים זה שניילון 6 מתפרק למונומר שלו, זה אומר שאפשר להפיק אותו בחזרה ולייצר ממנו בחזרה ניילון חדש. כנ"ל לגבי פט שמתפרק לחומצה טרפטלית, זה המונומר שלו, שאפשר להפיק אותה בחזרה ולייצר פט מחדש. אז בעצם יש פולימרים כמו פוליאמידים, פוליאסטרים, שאפשר להפיק מחדש את המונומר וממש לייצר את הפלסטיק מחדש. עכשיו, עצם העובדה שכל פלסטיק מגיב בצורה שונה, דווקא איפשהו כן מעודד, כי זה אומר שאפשר לפרק ביחד איזשהו מיקס של כמה פלסטיקים ולעשות recovery, לאסוף מחדש תוצרים שהם בפאזות שונות, ויכול להיות שככה הם לא יפריעו אחד לשני. אז הטיפול ההידרותרמי הזה הוא בעצם בתהליכי פיתוח, הוא היה בשימוש בעבר גם לפסולות אורגניות, אבל בפלסטיקים זה דבר חדש, ואנחנו רואים באמת התכנות לדבר הזה, ליצור איזושהי כלכלה מעגלית, זה אומר לפרק פסולת פלסטיק וממש לייצר פלסטיק חדש. ואני אוסיף דבר אחרון, כי ההרצאה של אנדרי על המיקרופלסטיק נתנה לי איזושהי מחשבה, אז לא נכנסתי לזה, אבל אנחנו כן מתעסקים בפלסטיק מחקלאות, וכמובן שבתהליך כזה לא צריך לעשות טיפול מקדים לפלסטיק, אפשר להכניס אותו לטיפול עם מזהמים אורגניים, עם חומרי הדברה פנימה, שגם הם צפויים להתפרק בטמפרטורות האלה, אז זה עוד איזשהו יתרון, זה לא נידן במסגרת הפוסטר הזה, אבל לטיפול הזה יש יתרון גם לפלסטיק שמגיע ספציפית מחקלאות. וזהו, תודה שנשארתם עד כולם, עד סוף המושב הזה, וזהו. תודה רבה, רן. בשמחה. הנה, גם עכשיו יראו גם אותי. תודה רבה, רן. יש כבר שאלות גם אליך ב-QA, אז תתייחס אליהם שם. אנחנו נצטרך כבר תכף לסגור פה, אז תוכל אפילו להעתיק אותם ולפנות אל אנשים. וגם הפוסטרים נמצאים, חלק מהפוסטרים יעלו רק הערב כי הם הגיעו אלינו באיחור מכל מיני סיבות. אם אתם רוצים לראות את הפוסטרים, פשוט תיכנסו לתוך אתר האגודה, למעלה יש פוסטרים, גלריית פוסטרים, כשאתם לוחצים על הפוסטר, אם אתם לא מצליחים לראות טוב, יש בצד שמאל אייקונים כאלה, שאתם יכולים זכוכית מגדלת להגדיל, ואז רואים את כל הפוסטר בצורה מאוד ברורה. יש גם תקצירים, אז יש את המיילים של כולם. אני רוצה להודות לכל מי שעשה את המאמץ ולקח על עצמו את האתגר הזה, זה ממש לא פשוט להציג בארבע דקות, ובעיניי היה מושב מאוד מוצלח ומעניין. תודה רבה לכל החלוצים, ונתראה בהמשך הוועידה. ביי.